בהרבה סידורים כתוב שבכל ראש חודש צריך לכוון שם הוויה בצירוף מיוחד, ושם, גם שם אהיה בצירוף מיוחד. ניסן זה כסדרו, אייר, כל חודש, כי כל חודש יש הערה מיוחדת של אותו חודש. פעם בכמה שנים, בשנה מעוברת, באדר ב', כמו היום, כתוב יכוון בכללות כולם יחד. זאת אומרת, צריך לכוון בתפילה, ביום, בחודש, את כל הצירופים כולם. מה זה אומר? זה כנראה דברים גבוהים מאוד, אבל בפשט, 12 חודשים, 12 שבטים, כל אחד עם התפקיד שלו, ויש שלב מסוים שבו כולם מתחברים. לך כנוס כזה. אז כל אדר צריך להיות לך כנוס. אבל זה פי כמה וכמה בשנה מעוברת. הכנוס של שנה מעוברת הוא פלאי. וזה גורם שבשנה מעוברת אנחנו מכוונים במיוחד, זה מכיר לכל השנה, אבל במיוחד בחודש הזה, את הכוח של כפרת פשע, שמוסיפים אותו בתפילת מוסף. למה? כי כשיש את החיבור המיוחד, את הדבקות המיוחדת, גם בתוכנו וגם בהשפעות העליונות שמגיעות אלינו, זה המים הכי טהורים שיש. שהשם זורק עלינו. זה הכי מילת הלב שיש לנו. יהי רצון שנזכה לצאת בחודש הזה הכי טהורים וזכים. הכי נקיים ומאירים. הכי מאירים בשם השם. וכן יהי רצון ולומר אמן.